צדיק ראשו. טוב, בעזר השם ברך מראה ומדים לשמחה, הגים וזמולים ששון לכל אחד ואחד, פי כבודו מלאתו, ידידיי, אהוביי ורעיי, אנחנו נצאים עכשיו, חג הקדוש של חג המצות, כן, סוד המציאה, מעולה. חג המצות, ביום חג המצות הזה, ביום יקרא קודש הזה, אורות וההשפעות שקיבלנו בלילה הגדול. אני רוצה דווקא להתחיל עם איזה קטע מהגדה שייתן לנו קצת מסרים. אתם יודעים, העיקר זה המסר, מה לוקחים, מה לוקחים, כן, נמצאים בחג ואוכלים מצות, ועשינו הסבה וכוסות, וכולם בשחית באים, אתה יודע, עם החולצה סגולה. אתה יודע, גם החסיד, אתה יודע, קפטן וחולצה סגולה, זה היה כמו חסיד שבבניק, אתה יודע, גם קפטן וגם חולצה ככה סגולה כזאת, כולם ככה לא יסתדר להם בהסבה, ובקיצור, כולם באים ככה אחרי הלילה, ובאמת, לילה גדול, לילה עצום ורב שעברנו, ברוך השם, מה שעברנו עם כל הקדושה והתורה, גילוי שכינה, אנחנו מאמינים למאמינים שכל לילה מחדש, עם ישראל זוכה לכל השפע שאומר רבנו אריזל, שהשכינה הקדושה יורדת ומניחה ראשה על כל אחד ואחד מעם ישראל, הזוהר הקדוש המפורסם, כן, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, כולם מכירים את אבני נזר מן הסתם, אבני נזר כותב, מה זה מרדכי ידע את כל אשר נעשה? מרדכי הוא גזר תענית, מתי הוא גזר תענית? ביום טוב הראשון של פסח, יום טוב הראשון של פסח, מרדכי גזר תענית, ריבונו של עולם, זה הזמן לגזור, הוא שמע שגזרה, אמר לה רשע גזר גזרה, אבל בסדר, למה לעשות תענית? יש לך עוד שנה, למה לגזור גזרה עכשיו? ביום טוב הראשון של פסח, כתוב בגמרא, מסכת מגילה י"ד עמוד ב', אומרת הגמרא, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, כן, וכתוב את זה בגמרא, ויעבור מרדכי, אומרת הגמרא, מלמד שהעביר מרדכי את יום הראשון של פסח בתענית, בשביל מה? למה? למה יום הראשון של פסח צריך לעבור בתענית? זו השאלה הגדולה, עובדה, צירוץ נפלא, מתוק מדבש, אח, אומר רב לנזר, האדמו"ר הקדוש מסוכתו שוב, כן, בא לגלטל, הוא אומר ככה, אומר, בשמיים, הרי המלאכים צריכים לרדת, כל אל הסדר כתוב בזוהר שהמלאכים יורדים, יורדים המלאכים ורוצים לשמוע את עם ישראל מצפצפים בקולם, הם יורדים למטה בליל הסדר באותו הזמן באותה תקופה שמרדכי גזר תענית, אומרים ריבונו של עולם צ'יביגי, מה קורה פה? אין פה אף אחד לא מדבר? אף אחד לא אומר שום דבר? איפה קולות? איפה החסה? איפה הסלרי? זה הפרסים מביאים בדיינו ככה לפרק אחד השני, תגיד לי איפה זה הולך ככה? תגיד לי איפה זה מגיע? וואי ורבותיי, יאי, מרדכי שואל, המלאכים שואלים את הבורא יתברך, ריבונו של עולם, מה קורה כאן? אמר להם השם יתברך, יש לכם בעיה חבר'ה, בעיה קשה. מה הבעיה? מרדכי גזר תענית. הוא גזר תענית, למה? מה קרה? למה הוא גזר תענית? מה קרה? כי אמר הרשע הזה, החונדול הזה, גזר גזרה על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הוא גזר גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ולכן מרדכי עשה תענית. רגע, רגע, שנייה, אנחנו רוצים להבין, תענית על מה? להרוג את היהודים? רגע, ואתה מסכים לגזרה הזאת, ריבונו של עולם? אז הוא אמר להם, כן, עם ישראל חטא, גמרא שם מסכת מגילה י"ד עמוד א', כן? נהנו מהסעודה של אותו רשע, וזה בעיה, בהתחלה הם אכלו כשר, בהתחלה הם התחילו לאכול כשר, לעשות כצאן איש ואיש, לאט לאט התחילו לאכול תוך של הגויים, והיה שם גויים בעייתיים, סינים, תאילנדים, יפנים, אתם יודעים, תאילנדים אוכלים חתולים, אז תאילנדית אחת הגיעה עם הבן שלה לטיפת חלב, אז אם היא טיפת חלב שואלת את הילד חמודי, מה עושה חתולה? הוא אמר לה צרבת, מה עושה חתולה? כן, צרבת. בקיצור, הוא צריך לעשות מיהו, הוא אומר צרבת, הוא אוכל את זה. בקיצור, עם ישראל בהתחלה התחיל לאכול מחלות במאכלים כשרים, ואחרי זה התחילו לעבור למחלות אסורות, רחמנא ליצלן, ולכן נגזרה גזרה, אין לי מה לעשות. מוריי ורבותיי, המלאכים בשמיים אמרו לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מה פתאום? אין מצב בעולם, לא ייתכן, ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ריבונו של עולם, לא ייתכן שעם ישראל לא יהיה, לא ייתכן. ריבונו של עולם, אי אפשר. לא ייתכן בעולם שעם ישראל לא יהיה, אנחנו לא ניתן לזה להיות. תראה איך נראה לילה בלי ליל הסדר של עם ישראל. תראה איך עם ישראל נראים בלי ליל הסדר, ריבונו של עולם, לא יקום ולא יהיה. זאת אומרת, מרדכי גרם בתענית שלו לגרם סכסוך, לגרום סכסוך כביכול בין פמליה של מעלה להשם יתברך. זהו, מרדכי ידע את כל אשר נעשה וילבק שק ואפר ויצא ברחוב העיר ויזעק זעקה גדולה בעולם הזה ומרה בעולם הבא שהמלאכים יתמרמרו על האלוקים כביכול, למה ריבונו שלו אתה אוכל את עם ישראל? וזה כביכול היה אחד הדברים שעזר לבטל את הגזרה מעם ישראל. תראו רבותיי, מה זה הלילה הגדול? כמו שאמרתי קודם, העיקר זה מה לוקחים הלאה, מה לוקחים הלאה? את המסרים שלנו, אתם יודעים, השולחן ערוך מתחיל בסימן תקפ"ט, שואלים ודורשים בהלכות החג, כמו שהביאה הגמרא פסחים ו' עמוד א', שואלים ודורשים בהלכות החג, 30 יום בחג, הרמ"א מיד אומר הלכה ראשונה, נוהגים לחלק חיטים כמרא דפסחא, מרן זכר צדיק קדוש ברוך הוא תמיד אומר, בזמן שהספרדים עושים דרשות, האשכנזים עושים כסף בינתיים, ככה אמר, כן, מרן אומר שואלים ודורשים וכולי, הם בינתיים הולכים לעשות כספים, להביא מכאן וכולי, בינתיים בזמן הזה הם עושים כספים, טוב, זה ההלכה הראשונה ברמ"א, ברמ"א, הלכה שנייה ברמ"א, שימו לב טוב, הלכה שנייה, שיום אחרי החג קוראים אותו איסרו חג, יום אחרי החג קוראים אותו איסרו חג, רבותיי, מה זאת אומרת? עוד לא התחיל החג. כל הבלגן של פסח, מי שמכיר משתברו, כך, איי, פוצץ.
עד סימן תפסדי קיי, מפוצץ הלכות, ים בהלכות, והלכות לא פשוטות, כן, יש הלכות קלות, בגד חמץ, אבל יש הלכות של תערובות שם, תף במזיין, כל מיני הלכות קשות, תף במזיין, תף נון זיין, כל מיני דברים קשים שם של תערובות, וכל אל הסדר, וכל הגעת כלים, ואפיית מסעות. עוד לא התחלנו עכשיו את החג, אומר לי הרמה, יום אחרי החג, קוראים אותו איסרו חג. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אנחנו עדיין בהכנות בלחץ, אתם יודעים איך אנשים נראים פה. לפני פסח, כן? אני מוסר שיעורים, אני יכול להגיד לכם, כן? לפני פסח, אתה רואה את האנשים גמורים לחלוטין. עכשיו אנשים חזרו לחיות, פחות או יותר, כן? לפני כן, בשבוע של פסח, אתה יודע, אתה מגיע לדרשה, מזרח, מזרח, מיירב, מיירב, למה לא? למה אתה? אתה לא יודע בן אדם מוות קליני או שהוא נפטר רגיל, אתה לא יודע מה קורה לבן אדם, ריבונו של עולם. יש לנו שיעור בליל שבת, בבית הכנסת אצלנו בקהילה. עושים טיש, מגיעים כל הבחורי ישיבות, ובלבטים, וקיצור, מפוצץ אנשים, חסדי שמיים. ליל שבת, שבוע לפני פסח, אנחנו באים, עושים שירים, מתחילים שירים, מתחילים שירה, זה טיש גם אשכנזי, גם ספרדי ביחד, זה משהו, עושים ככה קיבוץ גלויות, כן, עושים סלט מטבוחה, טיש מטבוחה זה נקרא. וקיצור, עושים יפה, גם שירים ספרדים, גם אשכנזים, הכל ביחד, מקבצים את כולם שולחן אחד, ואז אני מתחיל לדרשה. עכשיו, בדרך כלל, אנשים באים, הדרשה היא שעה וחצי, שעה ורבע, לפעמים אפילו שעה ושלושת רבעי, זמן. ועכשיו אני מתחיל את הדרשה, אני מתחיל את השירים, אני קולט, אין לי מי לדבר. אתה רואה, הוא בכלל נמצא למעלה, זה לך, אתה יודע, נפל על השולחן, רק חסר לו סדין ואיזה כברן מסגולה, אל מלא רחמים, רק חסר, קשה לדבר. אנשים מלא בית הכנסת, אתה יודע, עם הכיפה, פצפוצים מצבע, אתה יודע, רבה ראשי של טמבור. בקיצור, אתה יודע, זה לא, קשה לי מי לדבר. עוד התחלנו את הפסח, בא לי הרמה, חבר'ה, לא לשכוח. יום אחרי החג, קוראים אותו איסרו חג. רגע, אבל לא התחלתי את החג. אני אתחיל את החג, תן לי לראות, ניכנס לעניינים, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, כסח בא, בלגן, עניינים, פה, שם, אתם יודעים, רחמנא ליצלן, מה שהולך בבית. מה העניין של איסרו חג? אלא היסטוריה, אומר אדמו"ר מרושין, החג זה חג, אבל העיקר העיקרים זה מה הוצאת מהחג. העיקר העיקרים זה מה יצא לי מהחג. איך כתוב זה, אם תאירו ואם תראו את האהבה עד שתחפץ, צריכים לקחת החג. שיהיה חפץ בידיים, זכיתי בחג, יש לי את הידיים, לקחתי את החג הזה בידיים ואני ממשיך איתו על הרבו ישראל, ולכן איתכם ביחד, אני רוצה לדבר על נקודה אחת, שהנקודה הזאת ניקח אותה איתנו ביחד בסייעתא דשמיא, מעשה ברב אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי אליעזר ורבי יהושע, שהם מסובים לאיפה? בבני ברק, בני ברק צומת מסובים, וגם בבני ברק, מי היה בבני ברק, איזה רב היה שם בבני ברק שהם הגיעו אליו? רבי עקיבא, ולכן יש רבי עקיבא, רחוב רבי עקיבא בבני ברק, כן? לא נראה לי שרבי עקיבא מבסוט מהרחוב הזה כל כך, אבל אתה יודע, זה בכל אופן רחוב רבי עקיבא. והנה מוריי ורבותיי, באים כולם לבני ברק. בני ברק עיר מאוד מאוד יפה, יש שם נוף, יש שם גן ורשה, היית בא בגן ורשה, יש שם מציץ חדש עכשיו הביאו חבר הדבר, יש שם פינת החי גם, מאוד מעניין, פינת החי. דרך אגב, הביאו עכשיו ברווס חדש, יישר כוח, תודה רבה. בני ברק, בבינת החי, רוב החיות בבני ברק הן מתות בבינת החי, כי בתהילים של בני ברק מחלקים ביסלי של בקסי ודברים כאלה, אתה יודע, אז זה לא הכי, הם מביאים את זה לחיות, ואז זה, קיצור, אבל זה נחמד. אבל, יש גם איצקוביץ', שהיית פעם איצקוביץ', שם יש פילה בריאה. בברז אין מים, במגבת יש מים. אתה יודע, בברז אין מים, במגבת יש, אתה יכול לטבול במגבת, חבל, אז מה, כן? זה פילה בריאה, בתור עיר נפלאה, שאתה בא שאולה, אתה יודע, אתה נכנס שם, פותח את החלון, יש לך את הנוף של דובק, בקיצור, עיר מאוד יפה. זה עיר התורה של בני ברק, עיר התורה, החסידות והצפיפות. אומרים שאין אוויר בבני ברק, יש אווירה, אבל יש מצב, ואין אוויר, יש אווירה. אתם יודעים, בקורונה, השנה האחרונה, היה הרצאות, מאז שהסגר הראשון ככה נפתח, אז התחילו הרצאות, אבל הרצאות מוזרות. מתוך מקלטים, בתוך גנים, על גגות, בקביפות, בתוך בריכות, כן, בלי מים, כן, בתוך מגרשי כדורסל, היה דברים מעניינים. ואני מגיע לכל מיני, בצפון, ואתה יודע, כשמגיע 8 בערב, 9 בערב, בפרט בקורונה, אתה מרגיש את מלאך המוות כאילו מרחב באוויר. אתה נרס לבני ברק, אין עולם. 3 בלילה, צריך איזה חסיד עם תלית ולכלכת, רבו ישראל, יצא קיגל חדש, בכבוד, בואו, כן, בואו, יש קיגל חדש, יצא, אין עולם, אין עולם. כולם ביחד, אתה יודע, משרד הבריאות פעם הגיע לבני ברק, ושם שלט, משרד הבריאות מרים ידיים. חבל הבא, כן, לא יכול, אפילו מרפסות, המניע שעשו מרפסות, אמרו שזה בעיה, אין 2 מטר בין מרפסת למרפסת, זה בעיה, כן? לכן לא יכולים לעשות מנהלים כאלה, לפי משרד הבריאות, זה בעיה. כל הקורונה זה בעיה. אתם יודעים, כל הקורונה יצרה בעיה אחת גדולה. כל העולם מאשים את הסינים. הסינים מאשימים את ישראל. ישראל מאשימים את החרדים. אתם יודעים, בתקשורת טוענים שמצאו את החרדי שהדביק את האטלף. היה חרדי, הוא הדביק את האטלף, והאטלף הדביק את כל העולם.
טוב, אז כל העולם מאשים את הסינים, סינים את ישראל, ישראל את החרדים, חרדים את 100 שערים, 100 שערים לא, אין קורונה, מה אתה רוצה אחי? אז איפה שלא תגיע אתה בבעיה, איפה שלא תגיע אתה בבעיה? היי, בקיצור רבותיי, אז אתה יודע, אתה מגיע לבני ברק, בני ברק עיר עם הרבה אנרגיות, חכמים יושבים שם. רבותיי, מי שלמד מראה בסנדרין, גם דף זין עמוד א', גם דף עין ח' עמוד א', ועוד הרבה, וגם רשות רב פעלים בן ישחי בחלק ב' שואל, איך רבי עקיבא עשה בכלל הסיבה ליד רבי אליעזר? רבי אליעזר היה רבו של רבי עקיבא, אז איך רבי עקיבא עשה הסיבה? התרצים שהיה תלמיד חבר, או שהוא נתן לו רשות, או לפי המחלוקת של הרמה והפרי חדש, בשתי שולחנות, כן, האם שתי שולחנות מועיל, האם רק בשולחן אחד, כתוב תלמיד אצל רבו, אין צריך הסיבה, והריטב"א כותב מה זה לא צריך הסיבה? אסור לו גם להסב. למה אסור לו להסב? זה מורה רבה כמורה שמיים. תמיד אצל רבו, כן, צריך לכבד הרב. רב צריך לדבר בכבוד, כן, צריך לשון, לכבד אותו באמת, לא להגיד שאתה מכבד. אבא מזה ילד אחד חזר מתלמוד תורה, הוא רואה את אבא שלו עצבני. הוא אומר, אבא, מה אתה עצבני? מה קרה? הוא אומר, אני שמעתי שאמרת היום לרב בתלמוד תורה, אתה אמרת לו, אתה חמור. אומר, אבא, כן, אמרתי לו שהוא חמור. אומר, למה אמרת לרב, אתה חמור? אומר, אבא, הוא באמת חמור. אומר, כן, אבל לא אומרים אתה חמור. תגיד לו, הרב חמור. למה? יפה להגיד אתה? יפה להגיד אתה? ככה דוברים לרב? זה רב. תגיד לו, הרב חמור. זה יותר ישיבתי, יותר נורמל, יותר שיבת. בקיצור, אני ממשיך הלאה. רבותיי, הגרים, שימו לב טוב. אז זו השאלה. איך רבי עקיבא יסף בתרצים? אבל שאלה גדולה, האם רב לזר צריך לבוא לרבי עקיבא? או שרבי עקיבא צריך לבוא לרבי לזר? הגמרא מסרת ראש הנת את זין עמוד אלף עומד הגמרא. חייב אדם להגביל פני רבו ברגל, לא תלמידו. הוא רוצה את הרב, יבוא אליו. לא זוכר מי זה היה, אולי הרב מבריסק. פעם אחת, הרב מבריסק מסר איזה חבור הזה, ככה משהו. ואחד התלמידי אמר הרב, אני רוצה להוסיף קנייץ'. רוצה להוסיף קנייץ' על דברי הרב. אתם יודעים, שהרב מוסר שיעור כלולי, אז זה שיעור חזק, שמשתתפים כולם, יש מצב, יש ככה משהו רציני ביותר. אספר לכם משהו על הרב עובדיה. פה זה היה יזדים, כן? אני זכיתי לדבר עם יהודי מזקני פונוביץ' שהוא למד אצל הרב שח לפני המון המון שנים שמרן הרב עובדיה היה ראש כולל כאן בירושלים היה לו כולל, הרב היה כולל ואני חושב שכל היה בצופיה ויש מצב אולי היה בצופיה וכל זה אצל הבוחרים משהו אצל הבוחרים שהרב היה ראש כולל, היה כמה שנים שהרב היה ראש כולל גם הרב רם יוסף סיפר לנו פעם אחת, היינו באיזה כנס איתו פעם והוא סיפר שהכולל, בכולל של הרב היו דיינים היו ראשי ישיבות גדולים והרב לא מוותר, כל יום ראשון מבחן, דיינים, לא דיינים, לא משנה, הרב היה אומר, פעם הרב רם יוסף סיפר, שאמרו לו הרבנים, תשחרר, תגיד לאבא שישחרר אותנו. אנחנו כל אחד שעוד בית דין, כל מיני תשובות בהלכה, פסקים, ואבא שלך כל יום ראשון מבחן, כי אנחנו בישיבה קטנה, מה נסגר? אז תגיד לו, בואו לרב רם, תגיד לו בתור אבא, שירחם, כי רחם אבא על בנים, רחם עליך לפחות, ותוך כדי אנחנו. הרב רם יוסף אמר, ניגשתי למרן, מור אבי, ואמרתי לו את הדברים. והרב אמר לו ככה, תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר. עובדיה תמיד אומר, כולל בלי מבחנים זה כולל של פנסיונרים. כן, שבאים, אתה יודע, ככה ללמוד, של איכשהו ככה, לא, אברכים שרוצים ככה ללמוד דיינות ורבנות. בקיצור, הרב היה אש עם האברכים, אש. טוב, ולומדים הלכה. כל יום הרב היה מוסר שעתיים שיעור באבן העזר. כל יום שעתיים שיעור באבן העזר בכולל. מספר לי יהודי את רבותיי, קוראים לו הרב יוסף חוברה, הוא נפטר לפני כמה שנים טובות, הבן שלו חבר שלי דמות טוב, הרב אלחנן חוברה הוא ראש שיבה בבני ברק, והוא עושה חי ליהודי הזה, אבל היום אחד הגשתי אליו לחבר שלי ואבא שלו היה, התחלתי לדבר איתו רבותיי, הוא נתן לי חומר לדרשות על הרב שח ועל בונוביץ', אמרתי לו, שמע, ספר לי משהו עם הרב שח, הרב עובדיה, אמר, בוא אני אספר לך, בוא, אתה בטח שמעת את כל הנייס, בוא תשמע משהו מבפנים. אומר, היינו ארבעה אברכים בבונוביץ' שרצינו ללמוד הלוכה. טוב, עכשיו תראו, כשלומדים לומדס, אז חייב לעבור את הלומדס, כן? גם הרן הרב עובדיה שלח את הילדים שלו גם ללמוד את הלומדס, חייב, אי אפשר ללמוד הלכה בלי שאתה מתחיל בעיון. אבל למדו ותכנו וקדימה. אומר, רצינו ללמוד הלוכה, הלכה. ניגשנו לאן? ניגשנו למורן הרב שח. מה הרב אומר? רוצים ללמוד הלכה. אמרו לו, אמר להם, אתם רוצים ללמוד הלוכה? הלוכה לומדים רק עם בסי יוסף. כאילו אם זה לא בשביל רק נטו הלכה למעשה, אלא עושים עוד הלכה טוב עם בסי יוסף. אמרו לו טוב, יש לרב איזה מישהו כאן לתת לנו הרב שידריך אותנו ככה, שלום רב, שלום מורנו ורבנו. יש לרב מישהו שייתן לנו ככה הכוונה והדרכה? הוא אמר להם, יש לי, אתם נוסעים לירושלים. הוא לא יודע, צ'יצ'ו, יבוי, ירן, נעימה ירושלים. אתם נוסעים לירושלים, יש שם יהודי בשם הרב עובדיה יוסף. וזה
הפרופסור של אבסי יוסף, כך אומר הרב שח. הרב עובדיה יוסף זה הפרופסור של אבסי יוסף, טוב? שמעו טוב, הם מגיעים לשם חבר'ה, אברכים בפונוביץ'. אתם יודעים, בפונוביץ', הם רגילים, אתה יודע, זה חבר'ה, אתה יודע, רציניים, שם מעשרים את הבפלות, לא מטלטלים ביום חול. יש להם עירוב מהסלון למטבח, שותים בנטלה, יש להם גרביים של החפץ חיים וכיפה של החזוניש, אתה יודע, זה צדיקים. והם רגילים, אתה יודע, שכל קושייה בגמרא מביאים חמש ספרים, ופותחים מכווי, סינטריכצן, מכתן, טרוסן, קריכצן, טרסן, בורצן, טריאצן, קרוכץ, אינדה באבו אבו הקריכצן, אתה יודע, ככה, דברים ככה בלומדס. והם הגיעו לרב, הגיעו לרב, ושדיח מקיר לקיר, תה, תמרים, קעקעת, זה הירוק הזה, זה היה מגיע ככה מדי פעם. אתה יודע, חבר'ה בוחרים מגיעים מדי פעם. אתה יודע, אשכנזים, יש להם אוכל של אשכנזים, אתה יודע, זה אוכל, אתה יודע, עד כמה שאפשר לקרוא לו אוכל, כן? אתה יודע, בבני ברק אני גר, יש 14 שקל מנה בקטרינג. אתה יכול ללעוס, אבל לבלוע זה עניין של תפילות וסייעתא דשמיא, אתה לא יכול גם לבלוע וגם ללעוס בשתי 14 שקל מנה, כן? אתה יודע, אתה אוכל, הדג אומר לך מהצלחת, בוא נראה אם תאכל אותי, בוא נראה אם אתה, יש לך אומץ, תאכל אותי, בבקשה, תאכל, בוא נראה אותך אוכל. שם עופות לבנים כמו הקיטל של ראש השנה, זה עם חותמת של יחילוף, משהו מפחיד, חבל על הזמן. שם דבר שיקרא גלה, גלה זאת להיות גואל נפש, זה כאילו, זה רגל קרושה. זה מיץ של הרגל של הבהמה, עכשיו הסופר ומפרוטזה, משהו מפחיד. בקיצור, זה ההלך של הדברים. טוב, עכשיו שימו לב טוב. זה היה, שם ככה מסתובבים ככה כל המאכלים וכל העניינים, הם רגילים לפונוביץ', אתה יודע, בישיבה לפונוביץ', אין לא אוכל באמצע, כן? יש מים בטעמים, בטעם כלור, עם נגיעות אבנית, מהברז. אתה יודע, אין איזה משהו אכיל, אתה יודע. אבל פה, אתה יודע, מגיעים למוסיוף, לבורחוב, אתה יודע, כל אחד מגיע, סודת הודעה, אשפולו, סבו, בחשמנטו, גוג'גוג'ה, שמות שמלאכי חבלה, אבל אוכל טעים, חבל על הזמן. אוכל טעים, בא פרסי, גונדי, שם בלולואי, חורשת לשמבון, שבזי, שמות של חיידקים, אבל אוכל נחמד, חבל על הזמן, זה בסדר, זה בסדר גמור. אתה יודע, זה הולך טוב, זה לא כמו שם. טוב. בגלל שם אתם רגילים, אתה יודע, איזה בפל קטן, אתה יודע, ככה בפלו, אתה יודע, גם שחזוני שנתן לו ברוכה. בקיצור, הם הגיעו, והם רואים את הרב יושב עם האברכים בצורת חטא, ושניחים מקיר לקיר, והם מגיעים מדי פעם, אתה יודע, איזה כמה פרסים או כמה בוחרים לעשות מלכה, ואז קוראים פתח אליהו לאט לאט, פתח אליהו הנביא, 50 דקות פתח אליהו. אפילו אליהו לא פתח ככה את אליהו, אתה יודע, לאט לאט, לאט לאט, אתה יודע. טוב, רבותיי, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ישבו אצל הרב עובדיה יוסף. אחרי שבועיים הם החליטו שהם חוזרים לפונוביץ'. הם לא מסוגלים, הם באו לפה על הרב מפונוביץ', על הרב שח. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מצטערים מאוד. עוד שבוע שם, אנחנו מתייבשים. אמר להם, מה הבעיה? מה, האווירה? אמרו לעזוב את האווירה, כבוד הרב, זו לא אווירה, התרגלנו אחרי יומיים. אומר, אנחנו רגילים כאן בפונוביץ', שכל קושייה מדברים על איזה 40 דקות. מביאים ספרים, פותחים, מביאים. ושם יושב רב באמצע, עם משקפי שמש כאלה. כל קושייה שאתה מקשה לו, הוא מוריד את זה. מחילה. זה טורי אבן שאל את זה. תראה, זה ארבעה תירוצים. מחילה, זה שוט פרי אדמה. פרי אדמה, פרי עץ, שהכל, מה אתה מדבר כאלה? זה בבי העמודים. זה בית יצחק שמלקס. זה בית יצחק גטניו. זה הוגיות של גטניו. הוא יודע הכל. אין ספר שהרב לא ידע, אפילו אלונים במצרים, וכך כתב אלון נג'י החמוד, אפילו אלונים במצרים. אמרו לו הרב, הכל משעמם שם. אמר, אמרתי לכם, היחיד שיודע ככה ללמד, זה הרב עובדיה יוסף, שהוא הפרופסור של אבסי יוסף, זה הכוח. אני חוזר רבותיי, אסרים ללכת להגביל, חייב אדם להגביל פני רבו ברגל. אז זה יכול להיות שרבי עקיבא, הוא התלמיד, והרבנים באים אליו, הרי רוצה את הרב, יבוא אליו. למה רבי עקיבא, הוא, הרבנים הגיעו אליו, ולא הולך לרבנים, זו השאלה שלי. חיים יקרים, זו השאלה, זו לא שאלה שלי, כתוב את זה בספרים כמובן, אבל אנחנו נעשה כאן מהלך יפה בסייעתא דשמיא, ונצא לי כאן עם מסר, איזה מסר, איזה מסר. טוב, אני אתן לכם הקדמה קצרה למסר שלי. מה הקדמה? אתם יודעים, לא פלא, ולא סוד, שהדור שלנו זה לא דור פשוט. זה לא מה שהיה פעם. אם פעם, שבבליק של פעם, היה הולך עם איזה מסרק בכיס, אתה יודע, ואיזה שמן גריז ככה, שהיה לו גם, והיה סתם ככה עושה גרם מזרח מי בערב. היום, זה הצולים, שיש לו מסרק בכיס, כן? מי מחזיק בכלל מסרק היום, כן? בתוך החדר, בקטנה, טיק טק. אבל פעם, זה היה שבבניקים. הבגדים של פעם שהיו, ראיתם פעם את הבגדים? תסתכלו פעם, יש תמונות של גדולי ישראל. אפילו חכמי פורת יוסף. תראה את האופנה שהייתה כאילו, חליפה לבנה כזאת, חצי אפור, חצי לבן, עם מגבעת הצידה ושפם קטן, בפרבות, כן, בוא תגיד לי, זה חבל על הזמן, הלאה. טוב, עוד. היום, בימינו, המצב הוא בעייתי מאוד.
היום פתאום הילד פותח. עכשיו אצל הספרדים זה קצת יותר בעייתי, אתם יודעים למה? כי ספרדים קשה להם לחיות חיים כפולים, יש להם לב, גם לאשכנזים יש לב, פשוט זה בצד, הם לא משתמשים בו הרבה, רק כשצריך, בתפילות, בקינות, לכן הם מוצאים את הלב בצד. הספרדים יש להם לב, תראו משגיח אשכנזי, משגיח ספרדי, זה שתי עולמות, משגיח אשכנזי, משגיח ספרדי, שתי עולמות. ספרדי למשל רואה עכשיו, משגיח ספרדי רואה בחור אוכל פלאפל באמצע החוף, הוא לוקח את זה אישית, הוא מתעצבן, פלאפל עם חומוס ואמבה, עם אח שמחה, עם אמבה, תאכל, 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 רשם מרושע, אפיקורס, ישרפו אותך בגיהנום בתוך הפלאפל, יתגנו אותך. משגיח אשכנזי הוא לא עושה ככה, מה שהוא דומה, הוא עושה ככה. תמיד ידעתי שאתה לא מאה. הרב שח כבר לא תצא, אולי שחמט. זה אותו דבר, כן? אותו דבר. רק השאלה. רק השאלה. רק השאלה איך ומה, זה מלמעלה. רק השאלה היא איך ומה, כן? רואים שמשגיח, מה ההבדל משגיח ספרדי ומשגיח אשכנזי שמסלקים בחור בישיבה? משגיח ספרדי שמסלק בחור אומר, אך מגיע לו, מגיע לו שסילקתי אותו, מגיע לו הקליפה הזה, מגיע לו, אבל רק שיהיה לי גיהנום בגללו. משגיח אשכנזי אומר, איזה גן עדן יהיה לי שסילקתי את הנבלה, ואיזה גן עדן יהיה לי, איזה גן עדן. זה שני עולמות שונים, כן? אתם יודעים, כל דבר שתיקח, קח למשל את העת הזה. שאל חסיד, מה דעתך על זה? זה עניין של השקפת עולם, כן? למעלה, אם אפשר קצת שקט? רק אם אפשר, אני את ההשתדלות עשיתי, עכשיו תמשיכו לדבר. בקיצור, שאל חסיד, מה דעתך על העת? אומר, או, יש עניין. חסידים מאוד אוהבים עניינים. שאל ספרדי, מה דעתך? זה אומר, או, זה סגולה. שאל ליטאי, אומר, זה בעיה. זה השקפת עולם. למשל, הגמרא במסכת סוכה כ"ח עמוד א', הגמרא מספרת שיונתן בן עוזיאל היה לומד. כל עוף שהיה פורח מעלה והיה נשרף. אומרים שחסיד לומד את הגמרא, אומר, וואו, איזה קדושה. ליטאי אומר, רגע, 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 מה עם צער בעלי חיים? ספרדי אומר, חבר'ה, עזוב שטויות, אני מריח מנגל. כל אחד ואחד לפי הילה שלו, כן? לפי מה שיוצא. עבודה, תשמעו טוב, תשמעו טוב, טוב. אז הספרדים, הבחורי ישיבה הספרדים, קשה להם מאוד, אם הוא מדרדר חס וחלילה, הוא קשה לו לחיות אותו דבר. ישר אתה קולט עליו. קודם כל, החולצה יוצאת החוצה. החולצה לא בפנים, זה תסמינים, כמו שזה קורה, יש תסמינים של קורונה, ואדם לא תואם, לא מריח, ואיזה חסיד אחד הלך במאה שערים, ושסתם אותו שוטר, אומר לו, היי, היי, אתם בלי מסכה, אומר לו, אני מעשן סיגריה, אומר לו, אני לא מריח סיגריה, אומר, אתה לא מריח, אני בורח, אני בורח, צדיק, אני בורח, אם אתה לא מריח, זה בעיה. וגיצור, תשמעו טוב. חכם אמיתי, בטח. עבודה, תשמעו טוב. החולצה יוצאת בחוץ. אתה כבר מגלה, הבחור ישיבה לא רוצה להכניס את החולצה בפנים, אתה כבר קולט שיש פה משהו בתסמינים. תחלת כזה. קצת תחלת, נטייה. אתה אומר לו, מה זה? אמא שלי חיפשה את החולצה של אחותי מהסמינים. אם יש לו סתם, מלכים חצי, יורדים. אשכנזים זה פחות. הוא יכול לעשות השם בציל, עם בחור ידע. נכון! אבל הוא נשאר עם הבגדים, וזה טוב. צד אחד, מה תגידו, צבוע פעם באו על זה, הוא נראה לי רבות, מול הרבות הזה, רב, יש תמיד. החסיד הזה שלך, כבוד הרב, הוא צבוע, הוא צבוע. אמר להם, כל מה שהוא צבוע בשעות,
את זה, מה שלא נאמר. אני לפני קנים, הייתי של מנהלת הפעולה, איבות, והם עשו במלון כנר, עשו בכנר, עשו ערב גיבוש, כמה ימים של גיבוש. ועשו להם תוכניה, ואחד מה זה, אני באתי להרצות. נתתי הרצאה, אני מסיים את ההרצאה, בא לי איזה אחד חסיד. אומר לי, אבלעזר, תשמע טוב, אני אולי אתה תוכל לעזור לי. אמרתי, אני אשמח. מה אני יכול לעזור לך? אומר, תשמע, יש לי בן שידרדר. הוא ידרדר, הוא חסיד, אמנם יש לו פאות, אבל הוא גידל כזה פוני. אתה יודע, גם פאות וגם פוני, זה רק כמו, נראה כמו אבטיח, לא בעונה. אבל הוא מאוד אוהב לשמוע את הדרשות שלך. ואולי אתה דבר איתו, ואתה יודע, כי אתה מדבר כזה בגובה העיניים יותר וזה, אולי דבר איתו, אתה? אמרתי, תשמע, מה אני דבר איתו? הוא שומע את הדרשות, מה יש אותו מהדרשות? בדרשות זה בא כמו שצריך. אתה יודע, זה מגיע אחד על אחד, לפעמים נפגעים, לא נפגעים. פה זה בא, מיפה, כמו שצריך, ממוקד. אמר לי, הרב, מה אתה יכול לעשות? אמרתי, תשמע, יש לו רישיון לבחור שלך? אמר לי, כן. אמרתי, מצוין. יש לו רישיון, אני אקח אותו נהג איתי, אז היה ליום רביעי בלילה. אמרתי, תשמע, שבת אני נמצא באיזה בית מלון, באיזה סמינר בבית מלון. אני אקח אותו איתי. וגם בית מלון, הוא ייהנה, באמת בית מלון שהיה שם קהילה מאוד רצינית וחזקה עם איזה רב, עם הרב שלהם גם שהוא החזק ביותר. אמרתי, תשמע, תביא אותו לזה, הוא יהיה בסמינר, יקבל את האשראי, יקבל את האווירה. ויהיה איתי קצת, נדבר בדרכים, נסיעה, זה רחוק. אמר לי, מצוין, אהב, הוא איתך. התקשר אליו, הוא התלהב, מה אתה אומר, איזה כיף, שואל מה צריך להביא, כבר הכין את התיקים, מה צריך להביא, הביא בקיצור. טוב, הוא בא לאסוף אותי מהבית, יום שישי בצהריים, ונסענו בדרך, הייתי ילד חמוד, נחמד, הוא הגיע אליי. כן, חסיד המקסיד שהתקלקל, ג'ינס כזה, חצי ג'ינס חצי מכנס. וגם נעליים, אתה יודע, גלגול של פיטה, זה מעוף כזה, כזה, מצדדים כזה, שפיץ, אתה יודע, שנעלה נמרוד הרשע לפני שהוא קיבל את החלוק. בקיצור, נוסעים, הגענו לשם. רבו יסע, הגענו לשם. נכנס שבת, פתאום הבחורצ'י כזה, שם קפטן, בבגד החסידי, שם מגבעת, חיסת הפונפון, נראה יידישקייט ארליך ייד, נראה משהו משהו, נראה מתוק. טוב, תראה בתפילה הוא בא עם סידור כזה של מאור כזה שאבא שלו הביא לו כנראה, מתפלל בדבקות. טוב, אני והוא אכלנו לבד, כי זה קהילה, לא רציתי להתערבב, קהילה, אכלנו לבד. אכלנו לבד, אני, היה לי שיעור נשים ומיד אחרי זה שיעור גברים. כי הם רצו שבזמן שהנשים שומעות שיעור, הגברים שומעו על הילדים, ואז, זה היה שיעור נשים. ואחרי, אמרתי לו, שמע, יש פה שיעור נשים. ואני אסיים את השיעור נשים, אני אחזור, הוא אמר, אבל אני בינתיים פה. אבל הייתי בשיעור נשים, וזה קצת מרחק היה, זה אותו מתחם. בקיצור, חזרתי אחרי שעה וחצי, הוא עדיין שם, הוא עדיין לא עושה ברכת המזון, הוא מזמיר עוד שבת. והוא שר, כל מקדם ושביעי, כהר, הוא שר, לבד. רבותיי, מתיקות כזאת שאין כדוגמתה. טוב, הלכנו לעונג שבת, אמרתי, אדון עושה ברכת המזון, אומר, עדיין לא סיימתי את כל הזמירות. הוא עדיין לא סיים את הכל. טוב, הוא סיים את הסמירות, הוא בא לעונג שבת, חזרנו. רבותיי, היום היהודי הזה, הבחור שלי כזה, הוא אברך, חסידי לכל דבר. הוא הוציא קונטרס לפני איזה חצי שנה, ובזמן הקורונה, הוא הוציא משהו על גיטין, משהו יפהפה עם מערכות בלימוד. רבותיי, תראה מה זה אדם שלא מאבד את היידישקייט, הוא שומר. אבל צערנו הרב בדור שלנו, אתה רואה הרבה כאלה שכן מאבדים, בפרט אחרינו הספרדים, שקשה להם לחיות, זה טוב, זה בא מצד הלב. קשה לו, הוא לא מסוגל. מה, אני דתי ולא דתי? מה, אני עובד על הצבי עד לכן? אתה רפית את דורות, מרנסה עם כאלה וחוצה כזאת, אז זה קשה לו. עבודה, אז בעבר, דבר כזה, תופסים את הבן אדם, נותנים לו מוסר, קוראים לו תגידים, והבן אדם מתחזק, זה הכל. הרב גלינסקי מספר שפעם אחת היה לו משבר, רב גלינסקי היה איש צדיק, יסוד עולם. רב גלינסקי, מכירים אותו בטח, היה פה באזור גם. היה מגיע לדרשות כאן, כל העולם הוא היה מגיע. איש, ענק הענקים. הוא היה בישיבת נוברדוק. היה אש בנוברדוק. אש, אתם יודעים מה זה אש? נוברדוק זה היה אש. כל הערך של נוברדוק היה עבודת השם עם כל האש. סיפר פעם רב גלינסקי שבנוברדוק הם כל שבוע עבדו לשבור מידה אחרת. שבוע אחד לשבור את התאוות אכילה. אז יום אחד אכלו אוכל שעבר לו התאריך, יום אחד אכלו דווקא אוכל שהם לא אוהבים, ושבוע, שבוע אחד הוא סבר אבגליסקי, עבדנו על תאוות הפחד, שלא יהיה פחד, לא לפחות. הוא אומר, אבגליסקי, לילה ראשון הלך ליער, הלכתי ליער, הוא אומר, ישנתי שם בפנים איזה פחד, אתה קם באמצע הלילה, אתה מרגיש מלאכיך חבלה מסביבך, ברחתי לישיבה. טוב, ביום השני, הלכתי לישון בבית העלמין. ככה הוא מספר. ביום השלישי, ישן ביום השלישי, בחדר מתים.
איפה המגירות? הוא נכנס למגירה, שם שם את היד, בחוץ, כאילו להזכיר שהוא חי. כן, חי. ביום הרביעי נכנס וישן שם בחדר של התארה. ביום האחרון הוא אמר, אני אעשה, ייכנס בלילה למקווה של המתים, ויתבול במקווה של המתים. אתם יודעים, מפחיד. היה פעם שני בחורי שיבה, שגם רצו לשבור את הפחד, הם באו לבית העלמין. אז הם שתיים ככה באים, שתיים רועדים, פתאום בא להם איזה אחד כולו לבן, לבוש לבן. אבל חבר'ה, אני רואה שאתם מפחדים. אמרו לו, כן, פעם ראשונה בבית העלמין, מפחיד. אמרו להם, כן, אני גם שהייתי חי, הייתי מאוד פוחד. אני גם זוכר שהייתי חי, הייתי רועד מהדברים האלה, חבל על הזמן. טוב, תשמעו טוב. שימו לב טוב, אחים יקרים. הוא מספר הרב קניצקי, אמרת לי שובר את התאווה של הפחד. שובר את הפחד, הקליפה של הפחד. אומר, אני נכנס באמצע הלילה למקווה שמה. אומר, אני נכנס, מוריד את הרגליים שלי במדרגות של המקווה. אומר, אני מגיע לתחתית של המקווה, אני מרגיש שדרכתי על ראש. ראש של נפטר. כנראה שהיה ערב חג, היה לחץ שם בבית העלמין, כל המתים רצו לי לטבול. בקיצור, אומר, תפסתי את הרגליים, שמתי חלוק בישיבה מהפחד, כולים שקשק. אומר, אחרי 25 דקות. נכנס לישיבה, עוד בחור, כולו גם רועד. טיק, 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 טיק. הוא יגיד לי, מה? מה אומר? שידורי. הוא אומר, אני אגיד לך, הלכתי לטבול במקווה של המתים, ונפטר דרך עליי. מה לא נעים מאוד, אני הנפטר, יש לך בהצלחה. רבותיי, רב גליצקי הזה, אש, אש, מה אולי היה עושה? מה אולי היה עושה בשביל בני תורה? מה אולי היה עושה בשביל להציל? לבוא ולהציל. רבותיי, אז הוא סיפר שפעם אחת בנוברדק היה לו משבר. היה לו משבר. שיש משבר, מה עושים? הוא אמר, מה זאת אומרת משבר? מי שבמשבר היה נוסע לסבא בנוברדק. בקיצור, היה מגיע שם לסבא בנוברדק. נכנס שם לבית מדרש. יושב שם שבוע, שבוע. רואה את האריות. נוברדק זה היה חבר'ה, אריות. סלובודקה זה החבר'ה על גדלות האדם, נובדוק זה בדיוק הפוך, הם הולכים לערבים, מוסטפה, ימח שמך, הוא מקלל אותו בכוונה להתגרות בו ולהאמין שאם הוא מרביץ לו זה לא הוא, זה השם יתברך, משהו כזה, פחד פחדים. עבודה, שימו לב טוב, היה פחד, והיה להם אמונה חזקה, קיצור, היה תופס את הבחור בנובדוק, מי שיהיה במשבר, ההוא תופס אותו, נותן לו מוסר, מה זה מכה בו, מהפחד גודל חזקן. אבל אחרי זה, אחרי שהם שמים אצל הבחור הזה, חייבים לעבור לחדר חשוך. ושם בחדר החשוך, מביאים לך שערי תשובה של רבנו יונה. ואתה יושב עם החדר וקורא, שערי תשובה של רבנו יונה. עם נר, לאט לאט, קורא, מהמתנות של נתן הקודש ברוך הוא להוציא, להוציאה מתוך פחת מעשם, איי, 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 איי. רואה ורבותיי, מספר הרב גלינסקי, היה לו משבר, אני בא להיכנס לחדר, אני רואה שהוא תפוס. יש שם עוד בחור שהיה לו משבר וזה תפוס. אומר, ואני שומע את הבחור הזה צורק, איי, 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 שיננה, שיננה, גמרא במעשרת רובין ודלת. על מעדן, דם יקבי הילולה. העולם הזה דומה לבית הילולה. חטוב ואכול, חטוב ואכול, חביבי. חטוב ואכול. העולם הזה דומה לבית ההילולה, עכשיו אתה אוכל, תאכל מה שאתה רוצה. מחר לא יהיה, על מעדן, דם אלה בהילולה. ראי ורבותיי, הוא מתקרב, הוא רואה את הסטייפלר. הסטייפלר, כידוע לכם, אבא של רב חיים קניבסקי. אריה, רב חיים קניבסקי בעצמו קודש קודשים, כל התורה על כף היד שלו. כל התורה על כף היד. הוא בקושי, אפילו נתניהו, מגיע לרב קניבסקי, הרב קניבסקי אחרי סוכות, אמר לפתוח את כל התלמודי תורה ואת כל הישיבות, רגיל. נתניהו נלחץ, הוא הגיע אליו, אמר לו, הרב חיים, אזרחי ישראל, מבקשים ממני להודיע לך, לשמור על הפסוק, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. רב חיים אמר לו, איזה מזל שבאת. אני מחפש את הפסוק הזה שנים. אני כל שנה מסיים את כל התורה, איזה מזל, בדיוק באת, הזכרת לי, חבל הזמן, איזה מזל. תודה רבה, זה בני אבנר, מחידון התנ״ך, נתן לי את הפסוק הזה. רב חיים, ברוך הקודש, כל התורה כף היד, חבר'ה.
פעם היה מברך על השם, היה אומר ברוכה והצלוחה. היום גם את זה הוא לא אומר. הוא אומר בקיצור, בוע. בוע זה ראשי דבות, ברכה והצלחה. עוברים על השם, אומרים בוע, בוע, בוע. אחד אומר כבודו, דבר גם את אבא שלי. אמר לו, בוע, בוע, ככה, בוע, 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 ככה זה עובר. משהו יפה, רב חיים. האבא שלו, הסטייפלר, היה אש. אני, יש לי שכן. יש לי שכן. היום הוא חרדי, מה זה חרדי? מה זה חרדי? אש. הוא היה חילוני, הוא בא לסטייפלר. הוא לא יודע מה זה שבת. הסטייפלר עדף הרב על דרגות. אין לך ציציס, אין לך שבס. הוא לא הבין מה זה ציציס, מה זה שבס, הוא לא יודע. הוא רודף חרב. הסבירו לו, הוא שם ציצית. הוא בא, אומר לו, או, עכשיו הוא לא ראה, הכל היה בפנים. הסטייפלר היה בא לרוח הקודש. פעם אחת הגיע לסטייפלר, אמר לו, כבוד הרב, נאבדה לי הכלבה. הרב יכול לברך אותה? הוא אומר, צריך את השם של האמא. אני לא יכול לברך רקסי בת רוקסן, אני לא יכול לברך ככה רגיל. חייב את השם של האמא, זה בעיה, כן, אני לא יכול ככה. זה, סטייפלר היה ברוח הקודש, כן, מהלכת, זה דבר שהוא היה גלוי וידוע, סטייפלר היה ברוח הקודש. כן. אני הבאתי את חבר שלי, כן. קרוב ל-35 שנה, נכנסנו אליו, הוא היה עם דובון. ואני התחיל לפתעת על המסעה, איפה תלית קטן שלך? וואי, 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 וואי. באמת לא היה לו. וואי, וואי. כן, זה היה קורא ברוך הקודש, הוא היה קורא בכתב של אנשים, מהכל, זה היה סטייפלר. רבותיי, וגם הסטייפלר היה בנוברדוק, גם הסטייפלר היה לו משבר. הרב גליסקי אמר, יש משברים. מה אתה רוצה, שחיים יאמרו חלק? למה באנו לעולם הזה? באנו לעולם הזה, חביבי, לעבוד. אדם למה לילד, אמר שם ברובין יתחת, ללמוד על מנת ללמד. אמר חביבי, באנו לעולם, זה לא משחק, באנו לעולם לעבוד. כל אחד מה שהוא עובר, באנו לעולם לעבוד. רבותיי, נכון, זה פעם היה, פעם זה ככה היה. הולך לנוברדוק, מקבל מוסר. תגיד לי, אתם חיים פה ירושלים, נכון? אני בטוח שאני גם בבני ברק, אני רואה מלא שבבליקים. והם מסכנים, נשמות טובות. תיתן להם היום מוסר בנוברדוק, זה יעזור להם? תביא להם איזה אחד, איזה מוסר, אחד מוסר, תיתן להם פאק, פאק, זה יעזור להם? זה קשה, זה קשה מאוד. אתם יודעים, אני לפני 10 שנים שבהרצאות הייתי מדבר הרבה הרבה דין, הרבה הרבה חזק. וזה טוב, הרבה אנשים אוהבים את זה, בפרט בעלי תשובה, בעלי תשובה חולים על זה. הרב, פרק אותנו הרב, פרק הרב, פרק הרב, כנס, יש להם מילים הרב, פרק. היום, אחרי כמה שנים, אני הבנתי שחייבים להכניס משהו אחר בדרשות. ולכן נכנסתי להתחיל קצת, שמתם לב, הומור. למה? שזה בהומור, כולם שומעים. כולם שומעים, והלב נפתח. הלב נפתח, ואתה יכול עכשיו להכניס מה שאתה רוצה. בפרט שאתה מגיע אצל חילונים, אני מגיע לחילונים בהזכרות, אתה יודע, הם רואים דוס, מלח מים, מלח מים, כאילו אתה פוגע בחוט הסביבה. פתאום אתה מגיע אליהם, מדבר, ואז הלב פתוח, ואז אתה מכניס להם איזה 3-4 מסרים, טק, טק, טק. רק כשאתה בבית, הם קולטים, בונה, הוא עבד עלינו. בונה, זה מיסיונר זה. הם חושבים, צחקתי איתם, שהם קולטים את המסרים, בונה, תראה מה נסגר עם על אדם. רבותיי, למה? כי הציבור קשה לו לקבל היום ראש בראש. קשה לציבור לקבל ראש בראש. חייב לעטוף את זה באהבה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להגיד את המסרים שאתה רוצה, אותו דבר. אבל באהבה, שיהיה באהבה. מוריי ורבותיי, שימו לב, בהגדה של פסח יש רמז גדול לזה. יושבים הבן החכם, הבן הרשע, הבן התם, ושאני יודע לשאול. אני אצבר לכם בזריזות, הזמן כאן רץ, אני צריך ב-9 להגיד הרב אחר, ואני גם צריך להיות בעזר, אז אני אעשה בזריזות. אני לפני כמה שנים טובות, בין הזמן עם רוב הדרשות שלי, זה בקמפים של ישיבות. היה לי קמפ של ישיבה, בצפון בלילה. מתקשר אליי חבר שלי, אומר לי, שמע הרב, יש פה גם איזה ישיבה, פורת יוסף. הם גם בקמפ, תעשה דבר, הם היו בלילה פורת יוסף, היה עוד ישיבה, אורל חונון, בירושלים, הם היו בצפון, בקמפ. אמרתי, תסביר רגע מה, אז אני אלך לצפון, אלה היו מחיספין בכלל, הראשון בלילה. עד שאני אעזור מחיספין הביתה לבני ברק, ועד בבוקר עוד פעם. אמרתי, תשמע, זה כבד עליי גם בבוקר. פעם אחרת. אמרתי, יאללה, יש לי צימר בצפון. חדר במקום יפה. ומספיק, 3-4 אנשים תבואו, שבו בצימר.
אבל תשמע, נחמד, אין בעיה, נשאר בצימר, ונקום מחר לבוקר לעצה, ממש יש שם בצימר, מקווה, יש שם, כן, משטח גדול, אבל תשמע, אני בא בשתיים בלילה, מה אני יכול לעשות? אמר, בכל אופן, יש לך את הצימר. באתי בבן שלי והנהג, נכנסים לצימר, היה שם בן, ילד אחד, שהוא היה אוטיסט, והוא צעק שם כל הלילה, צעקות, וואו, וואו, צועק, מוחק כפיים. עכשיו, אני, יש לי כזה ילד, אני מכיר את התופעה, אני חשבתי ללכת לצימר, אחד, לברוח, כן? אבל בסדר, זה היה לידי. עבודה לא משנה, אמרתי נרד למקווה, נתרגן, נתקלח, איך ישום? נרד למקווה, ישב שם איזה אחד פרסי, עם כובע גרב, במקווה, בן 60 בערך. עכשיו אני מאוד אוהב פרסים, אני לא פרסי, אבל אשתי פרסייה, ואני מאוד מאוד אוהב פרסים. אני אומר לכולם לקחת רק נשים פרסיות, וגם את זה אני אומר מהפחד, אבל לא משנה. בקיצור, שימו לב טוב, שימו לב טוב. אני מגיע, אני אומר לו, ערב טוב, דוד. אמר לי, זה ערב טוב זה? ערב לא? אמרתי לו, למה ג'ונה, מה קרה? אמר לי, מה קרה? זה נבלה, זה נובר לי, וח וח מיקונס, האדם חולדה ושאני חול בנוש! חול בנוש עשה לי! טוב, אז אני התחלתי לצחוק, כבר תכננתי את ההרצאה, אני מהאנשים הכי נרצאות, אתם יודעים. אמרתי לו, למה בסדר? אמר, לא נובח פה ברקע פיים, כמו משוגע. באתי פה, פה יש אטום, כאילו, אז זה סדר. טוב, הלכתי לתבוא, אני יוצא מעמיק ואני רואה שהוא רוצה להגיד לי משהו. הוא יקוב הגרב וברמודה וגופיה וכפכפים כאלה של גומי, הוא קיבל את זה מתנה מהשעה. אומר לי, סליחה אדון, אני יכול אומר אותך וורט? כוונה, הוא רוצה להגיד לי וורט. אמרתי לו, כן, אתה יכול אומר אותי וורט, כאילו, אומר לי וורט, כאילו, בעברית שפה נהדר, אתה יכול להגיד לי, כן? אומר לי, כתוב, עכשיו תבין, זה היה חודש אב. הוא נזכר על חידוש בהגדה. כתוב בהגדה של פסח, כנגד ארבע בנים תורה דיבר. איי איי איי, אחד חכם, מותק זה, נשמה טובה חכם זה. ג'ונם, מולה שלנו זה. אחד רשע, נבלה זה. אחד טעם, חמוד, קוצ'יק. ואחד באדבחת לא יודע לשאול. טוב. ואז עושה לי, רדה, עכשיו תבינו. זה בתוך המיק, הוא אומר לי את החידוש הזה, כן? הוא אומר לי, יש פה שאלה גדול. מלא. עושה לי ביד ככה, עם הקרוקס, עם הקרוקס. חכם בשולחן. למה לא? זה בלכה. טעם מסכן, גם בסדר, בא פה, לא מבקש הרבה אוכל, גם חסכוני. שאין יודע לשאול בכלל, בדבר שיבוא, למה לא? אבל רשע נבלה, מי הביא פה רשע? מי הביא נבלה זה בשולחן? אתם צוחקים, כן? אתם יודעים מה קרה לי? אני מרגיש שהבטן יוצאת לי מהגוף, אני לא מצליח לנשום, ואני גם פוחד להראות לו שאני צוחק, הוא היה עצבני על ההוא. רבותיי, אתם לא יודעים מה קרה לי באותם רגעים? ואז עושה לי מהידיים ככה, אלא מי למד, כאילו מלמד, אלא מי למד, כל מקום בחיים שתלך, חייב יהיה כוס בתוך נשמה שלך. קנית בית באיזה בניין, איזה שכנה אחת משוגעת. באת לצימר, יש אחד עושה לך וח וח מכונך. הלכת לכאן, בית הכנסת, יש אחד שאתה לא סובל אותו. כל מקום תלך, יש ניסיונות. אתה לקחתי איזה מוסר גדול. כל מקום שתלך, יש ניסיונות. השאלה היא איך מתגברים עליהם. חי וראי, אני אגיד לכם את הסוד של בעל ההגדה. בטח. הסוד של בעל ההגדה. הגמרא, מה שאלנו? השאלה ששאלנו. עכשיו, זה היה איזה קדמה. שאלתי שאלה. המסר, מה המסר? איך מטפלים בבעיות של הדור שלנו? איך מגדלים היום דור של אנשים מירי שמיים? ועכשיו התשובה. רבי עקיבא, הגמרא בסוף מסכת מכות מספרת שהוא הלך עם חכמים. והוא ראה את הצבא של רומי. רוסים ענקיים. רומי, כמו רוסים, גדולים. ולדימיר, איגור, סרגי, סאשה, כל אחד נראה כמו נדד הצדקה שחסדי נעמי. רק השומר שם נראה כמו מקרר. פעם שאלו איזה רוסי אחד, אתה שומר שבת? הוא אומר, אני לא שומר שבת, איגור שומר השבת, אני שומר שבת הבאה. בקיצור, התחילו לבכות, ורבי עקיבא צוחק, כמו שיפר.
צוחק. אמרו לו, מפני מה אתה צוחק? אבל למה אתם מוכרים? אמרו לו, מה אנחנו מוכרים? אלה, אומות העולם, תראה איזה כבוד יש להם, ואנחנו ככה בשפל המדרגה, זה היה זמן החורבן. אמר לו רבי עקיבא, זה אני בוכה, ואני צוחק. אם לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו, הלכה כמה וכמה. עוד מה שאומר דגים הורי, יצא שועל מבית קודש הקודשי. הם בוכים, אמר להם, למה אתם בוכים? או למה אתה, הוא צוחק, מבסוט. למה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם בוכים? אמרו לו, אנחנו בוכים. מקום שנאמר בו, והזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכן אני צוחק. שיש שני נבואות, נבואה של אוריה ושל זכריה. עד שלא התקיימה הנבואה הרעה, הייתי דואג, אולי לא תתקיים גם הנבואה הטובה, אבל עכשיו שהתקיימה הנבואה הרעה, אני בטוח שתתקיים גם הנבואה הטובה. כלשון הזאת אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. בוא נעצור רגע. אם הייתי רב לאומי, הייתי עושה פה נאום. הייתי אומר שרבי עקיבא, הוא היה נקודה אופטימית, אתם מכירים את המאמרים של הרבנים הלאומיים? ראיתי פעם מאמר של אחד מהם, הוא אומר שאהבת יעקב ורחל הייתה אהבה אישית, ויעקב אלעז הייתה אהבה לאומית. חושב זה הרצל, להבדיל. אהבה לאומית, אהבה. אבל אם הייתי רוצה לעשות איזה מאמר, אז רבי עקיבא היה נקודה אופטימית פה. וכולם מכירים את הגמרא ברכות דף סמך. רבי עקיבא הלך עם תרנגול, חמור, נר, וקרה מה שקרה, ובסוף יצא שהכל לטובה, ורבי עקיבא מההתחלה מה אומר להם? כהל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. רבי עקיבא היה שמח. לרבי עקיבא הייתה שמחה משהו אלאי. רבותיי, אותו הלילה, שהחכמים האלה ישבו, מישהו יכול לדעת מתי, מישהו יודע מתי הלילה זה היה? זה היה בזמן החורבן, ודאי פסח. זה היה בזמן החורבן, וזה היה בזמן שליטת אנדריאנוס קיסר. הוא אמר אנדריאנוס קיסר, שמי שיעשה ליל הסדר, שוחטים אותו חי. שוחטים אותו חי, אני אגיד לך מתי, אני אכוון אותך. אני צריך לסימנים מתי, אני אגיד לך מתי קיים, זה בטוק. אז ככה, כן, תצחק כל החיים, אמן. שוחטים אותו חי, את הבן אדם שיעשה ליל הסדר בזמן אנדריאנוס קיסר. והחכמים יושבים ומדברים כל הלילה. אתם יודעים מה הלך שם רבו ישראל? איזה פחד. לכן התלמידים ישבו בחוץ, כתוב המדרש. מה הפחד מאנדריאנוס קיסר? בקינות, הקינה המפורסמת של בצאתי ממצרים, בצאתי מירושלים. זעקת שער עם אנדריאנוס קיסר, בצאתי מירושלים. הוא היה רשע מרושע. הוא שנתיים גזר גזרות על עם ישראל, אין תורה, אין כלום, מי שיתפס, אוי ואבוי. ועם ישראל המשיך, על מה יצאת להורג, על ציצית, על מה למדתי את בני, על מה לימדתי את בני תורה, וכן לזו הדרך. כל התלמידים עשו מאחורה התגודדות, שמירה גדולה לרבנים, והם מדברים כל הלילה. רבותיי, למה הם באו לרבי עקיבא לעשות הלימוד אצל רבי עקיבא? כי הלילה הזה היה לחץ. הלילה הזה זמן חורבן, זה היה זמן של צער, זה היה זמן של חושך, זה היה זמן של גלות. לכן כל הרבנים הגיעו לרבי עקיבא, שרבי עקיבא ידע לראות את הנקודות היפות שיש גם בתוך הגלות. רבותיי, רבותיי יקרים, היום העבודה היא רק חן וחסד ורחמים. כמו רבי עקיבא, מתיקות. אתה רוצה לחבר ברור? מורן הרב צדקה, הרב משה צדקה, סיפר לי אברך, היום הוא אברך, הוא אמר לי, הייתי בחור בישיבה, ואולי לי חשק ללמוד. ענינו, שאלנו, מה אתם להם? להגיד הלל. אבל הרמו כתב, שאצלנו אין אמינק, כן. הוא אמר לו, מי אמר לך שהיה כזה פרצוף לרב? מי אמר לך? מי אמר לך שהיה כזה פרצוף? מי אמר לך? שאולי הרמה התכוון, אך איזה מנהג יפה, סלו לא נגיד ככה, חבל, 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 מי אמר לך, מי אמר לך? רבותיי, הכל תלוי בטעם, בניגון, איך אתה מנגן את זה? חיים יקרים, תודה רבה לכם על ההקשבה, מאוד נהניתי כאן. שם ייתן לכולנו שפע, ברכה והצלחה, מתיקות התורה, בתורה ויראת שמיים תורה, להתקדש ולהתאר, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות את זה.